שלום וברוכים הבאים, אנחנו כאן בסקירה על מתן נייד מחברת רומוס. המתן עצמו מגיע ככה, הוא מאוד קטן והוא מגיע גם עם כבל מקורי, נראה לי של סמסונג, למה לא רשום עליו, אבל כן, זה מתאים להרבה מאוד מכשירים. הוא עצמו קטן מאוד, קל מאוד להכניס אותו לכיס, הוא קליל, כיף להרגיש אותו, לגעת בו. יש בו נורות שאפשר לדעת כמה טעינה. נגיד נורה אחת אומרת שזה טוען, כאילו שיש בזה 30%, נורה שנייה אומרת שיש בזה 50%, נורה שלישית אומרת שיש בזה 80%, נורה רביעית והיא אומרת שיש בזה 100%. השימוש בו קל פשוט מכניסים את הכבל למתן נייד, ואת זה מחברים לטלפון או למה שצריכים, וזה גם פשוט מתאים מהר. או שאם רוצים להטעין את המתן נייד עצמו, לוקחים את הכבל שאיתו מכניסים לטלפון ואת זה מחברים לקובייה. מה זאת אומרת הקובייה? הקובייה שמחברים אותה לתקע, ככה מכניסים את הכבל וככה פשוט מכניסים את זה לתקע, והטעינה פשוט זה שזה עולה, זה פשוט מעבב, שזה ככה זה ניתן, זה מעבב, וברגע שזה מלא הכל דלוק. הוא עולה רק 90 שקל, הביצועים שלו טובים, הוא מתאים מהר, ופשוט למי שיש את הכסף יכול לקנות, שיקנה פשוט. זה מתאים טוב מאוד, הדירוג שלנו מתוך 10, לא, זה 8-9. מה שלא כל כך אהבתי בו זה שהכבל קצר מדי ושהפנס שלו, יש לו גם פנס, לחיצה ארוכה מדליקה אותו, ושוב לחיצה ארוכה מכבה אותו. שהפנס נראה לי די מיותר, אבל מה זה משנה? גם יש דבר כזה קול עם הפנס, פשוט אפשר לקחת את הכבל ולחבר את זה ואת זה, שזה ייראה ככה, ופשוט להחזיק את זה ככה, ושמדליקים את הפנס בלילה זה פשוט קול כזה, זה כאילו יש לכם, אתם יכולים ככה להסתובב עם זה. הייתי שמח אם הפנס היה גדול יותר, אבל אני לא חושב שבכלל צריך פנס, אבל אם גם ככה יש, שיהיה גדול יותר. ולכן אני חושב שזה לא כזה צריך, אם יש, אם לא, לא. אז בקיצור, הציוד שלו זה 8-9, בקיצור, לכו תקנו אותו, ממש שווה.